המחשבה הזאת מתחילה לשגיע אותו, ולא נותנת לו מנוח. ופתאום הוא נזכר באיזה טראומה שקרה לו בים, שהוא פעם כמעט טבע. לא יודע מה, סיפור. אז אתה שואל, איך אתה יכול להתחמק מהמחשבות שנכנסות לך לראש ולהתרכז בכאן ועכשיו? מה זאת אומרת? כאן ועכשיו אתה לא חווה שיש בעיות. אתה אומר, איך אני יכול להגיע לכאן ועכשיו? מה הכוונה לכאן ועכשיו? הכוונה היא להיות מרוכז במה שקורה כאן, בלי לחשוב על דברים נוספים. כי המחשבות הנוספות משגעות אותך. עכשיו בוא תסתכל. קודם כל בעיקרון, אם אתה תחשוב רק על כאן ועכשיו, לא תהיה לך שום משמעות, אתה מבין את זה, נכון? כי אתה נהנה להיות בים, רק בגלל שאתה לא חושב על כאן ועכשיו. כי אם היית חושב רק על כאן ועכשיו, אך פסלים אותה בים או בכלא. לא, אבל זה יש לו איזה משמעות עבורי, וזה יש לו פרשנות אחרת. עכשיו הנושא פשוט. כשקופצת לך מחשבה, אם אתה תנסה לברוח ממנה, היא לא תנטוש אותך. זאת אומרת, היא תוודא שלא זה. היא כאילו נכנסה לראש. המחשבה נכנסה לך לראש, והיא תרדוף אחריך עד שתכיר בקיומה. תראה, אתה רואה שמשפילים אותך? לא. לא אכפת לך שמשפילים אותך? כי אם לא אכפת לך שמשפילים אותך, אז תחשוב שהמחשבות משפילות אותך ותקבל את זה. אתה אומר, לא, המחשבות משפילות אותי, לא מתאים לי. אני רוצה שהן יהיו איך שאני רוצה. לא, אז זה משמע כאילו... נו, אז מה אם זה מפריע לך? אבל זה משפיל אותך, זה פוגע לך במה שאתה רוצה. אתה רוצה ליהנות, ופתאום בא איזה מחשבה, ואומר לך, לא, אל תהנה. אתה אומר, מה זאת אומרת? אתה אומר לך, אני רוצה שלא תהנה. היא משפילה אותך. עכשיו, מה שאני אומר, שכמו שאתה לא אוהב שמשפילים אותך, גם מחשבות לא אוהבות שמשפילים אותן. אם באה מחשבה, ואתה משפיל אותה, אתה אומר, לכי מפה, לכי מפה. אומר, מה פתאום, למה שאני אוהב? אני פגוע. עכשיו אני אבוא, אני אעשה דווקא להיכנס פנימה. על הפרינציפ. מה שאני מנסה לומר, הפתרון זה לא לברוח למחשבות, הפתרון זה להבין אותן. תבין, אם יש לך נגיד מחשבה, שאתה יושב עם אנשים, ופתאום אתה רואה מישהו מדבר, ואתה אומר, הוא לא מדבר עליי, נגיד, אתה לא צריך לברוח מסביב, כי אם אתה תגיד, לא, מה פתאום, לא מדברים עליי. ושאר תבוא המחשבה, רגע, מה זאת אומרת, מה פתאום, אולי הם כן מדברים עליך? מה, למה אתה אומר שאולי הם כן מדברים עליך? תבין, אין לזה פתרון, אם אתה תברח, תרדוף אחריך. מה שצריך לעשות זה לא לברוח המחשבה, זה לדבר איתה, לכבד אותה. שהמחשבה, אבל בפרופורציה, זאת אומרת, המחשבה באה אליך ואומרת לך, אתה יודע, מדברים עליך. אתה לא שומע שדברים עליך, אתה מדברים עליך, מה שאתה צריך לעשות זה לא להשפיל את המחשבה. אתה אגיד, לא, מה פתאום, לא מדברים עליי? לא, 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 לא מדברים עליך. אבל תגיד לה, מה מדברים עליי? ואז מה הם מדברים עליי? ומה קרה שמדברים עליי? ואז היא תגיד, רגע, אבל אם מדברים עליך, אולי מתכננים להרוג אותך. יכול להיות, איך תדע, אולי הם בדיוק עכשיו זורמים איך להרוג אותך. אז אתה צריך לבדוק בהיגיון, מה ההיגיון? ההיגיון אומר שיכול להיות שמתכננים להרוג אותי, כן או לא. עכשיו זה עובד לשני חלקים. מצד אחד זה לא הגיוני שהם רוצים להרוג אותי, אבל מצד שני, יכול להיות שהם רוצים להרוג אותי. שניהם, עכשיו מה האמת? שניהם נכונים. יכול להיות שהשולחן הזה פתאום יעוף באוויר. אבל הגיוני שאולי יעוף באוויר, אבל גם הגיוני שאולי הוא פתאום יעוף באוויר, נכון? אתה מבין אותי? הגיוני שהוא יהיה פה, ושהוא לא פתאום ידבר, אבל הגיוני שאולי פתאום הוא ידבר. אולי פתאום הכל ישתנה והוא רוצה לדבר. אתה יכול להגיד שזה לא הגיוני? אולי כן זה יקרה. עכשיו, מה שאני בא להגיד, צריך לכבד את המחשבה, ולהתייחס אליה בכבוד הראוי, אבל לאמת אותה. עם א', בסוף אתה אמת אותה עם א', לבדוק עד כמה היא אמיתית. זאת אומרת, שאם אתה רואה שמדברים עליך, אתה צריך להגיד נכון, אולי מדברים עליי, אבל ההיגיון שלי אומר לי שלא מדברים עליי, ומהצד שאני חושב שאולי מדברים עליי, אז זה גם לא משנה אם מדברים עליי. אתה מבין מה אני מתכוון? כאילו, אל תתכחש, אל תגיד, לא, מה פתאום, לא מדברים עליי. אם אתה תתכחש, זה ירדוף עליי, לא, אולי כן מדברים עליך, אז אתה צריך להגיד, נכון, אולי אל תשלול, תגיד נכון, אולי מדברים עליי, ואולי אפילו יקרה לי מזה דבר רע, אבל גם אם זה יקרה זה בסדר. מה הבנת? מה זה בסדר? זה לא בסדר. ואם זה לא בסדר, אז זה גם לא בסדר, מה שאתה רוצה. רק אל תתנגד לזה. אבל תלך עד הסוף. זאת אומרת... כל המחשבות. לא משנה, זה מחשבה. לא, כל המחשבות. נגיד שקופץ לך מחשבה שעברת לו, אולי תשתגע. פתאום אתה מרוב לחץ, אולי אני אשתגע, תגיד נכון, אולי אני אשתגע, זאת האמת. אם אני אשתגע, אני אשתגע.
מצד אחד זה הכי טוב, מצד שני זה הכי גבוה, מצד שני זה לא משנה. וזהו, זאת האמת, זו באמת האמת. האמת היא שיכול להיות שאני אשתגע, אבל זה גם לא משנה, זה גם טוב וזה גם רע. וזאת האמת, זהו. ואין לך הרבה מה לעשות בנדון, כי זה יכול להיות, מה תעשה? ואף על פי כן, בהיגיון, כנראה שאני לא אשתגע. יש כאילו, אני כאילו אומר, יש את ה... כן, יש את הסיבתיות שלנו, ויש את המקום שאין בו כללים. אז מהצד של הסיבתיות שלנו, אתה מבין שלא הגיע לי שאני אשתגע, למה שאני אשתגע? אבל מהצד שאומר לך, לא, אבל לא הסיבתיות לא נכונה. נגיד נכון, יכול להיות שהסיבתיות תפסיק לעבוד בעוד רגע, יכול להיות שהיא תשתנה, אבל אם היא תשתנה, זה גם הכי טוב, גם הכי רע, וזה גם המשל. מה הבנת? שכל מחשבה שבקצת לעורש, זה מחשבה שהיא מחשבה שלילית, אז היא לבדוק שהיא לא יוצאת מפרופורציה. לבדוק את האמיתות שלה. לבדוק שהיא לא יוצאת מפרופורציה. זאת אומרת, אם אתה באמצע משהו, אז פתאום בא לך איזה מחשבה, אולי יקרה משהו, אולי איזה מחשבה שמציקה לך, אל תתחמק ממנה, תגיד, תבדוק אותה. האם באמת זה הגיוני, זה לא הגיוני, זה כן הגיוני, זה אפשרי, זה לא אפשרי. אני אומר לך מראש שכל מחשבה שתבדוק אותה, היא גם אפשרית, היא גם יכולה להיות נכונה. אין, כאילו, אל תצפה שאם תבדוק, תגיע למסקנה שהיא לא יכולה להיות נכונה. זאת אומרת, אני אומר לך מראש, כל מחשבה שתבדוק, האם נגיד שלדוגמה, אתה אומר, אולי פתאום